1, 2, 3, 4, 5, 6 קלפים. לקסמים יש איזשהו כוח מיוחד. אורי גלר בעיניי הוא דוגמה נהדרת, ואנשים זקוקים לזה, רוצים לשבת בקהל ולהגיד, אורי גלר קרא את המחשבות שלי. יש קשר מאוד הדוק בין התקשורת של מוצרים לתקשורת של עולם הקסמים. רק שהוא הפוך. מחזיקים קלף, תביטו טוב, תוכלו לראות את קופסת הגפרורים, זה מדבר בשפת יום רגילה וזה בשפה הפוכה. אני לא יודע אם האנשים היצירתיים הולכים להיות קוסמים או שהקסמים גורמים לאנשים להיות יצירתיים. פורד, שהיה הראשון בעולם שהקים מפעל תעשייתי בנוי בשיטת התחנות. בצד אחד נכנס עוף והוא עובר מתחנה לתחנה ובכל תחנה עושים לו משהו עד שהוא נכנס למקרר בתור עוף ארוז ומוכן לשיווק. ואז עלתה מחשבה במוחו שאולי אם זה טוב למפעל פירוק, אולי זה יעבוד גם במפעל הרכבה. וכל השאר זו היסטוריה. אתה רוצה להיות יצירתי, תתנהג כמו יצירתי. חברה שמשווקת כ-66,000 מוצרים, ולפני 110 שנים בערך החליטה להיות החדשנית ביותר בעולם. חוק 15%. לקחו איזה כישלון, הפכו אותו להצלחה. ארט פריי ניסה את זה, לקח את הדבק שלא הצליח, מרח אותו על הפתקיות, הדביק על התווים, והפתק נשאר במקום. הפתק הדביק זה המוצר המוביל שלה 30 שנה. המבקר הממוצע בתערוכה מקצועית נכנס לאחד מתוך 4 ביתנים. שאנשים פשוט רצים ולא עוצרים לרגע, לא מסתכלים ימינה ושמאלה, כי הם יודעים שאם הם מסתכלים לרגע מישהו תופס להם את העיניים וזה עולה להם באיזה 10 דקות. אני נותן לו לבחור קלף, איזה קלף שאתה רוצה, ולא רק שהם גב אל גב, אלא שזה הקלף שבחרת, כן? ובוודאי יפתיע אותך ואת כל הקהל שאין אף קלף אחד הפוך בחפיסה. לפני כשנתיים הוטל עליי התפקיד המכובד והמרתק להיות העורך המקצועי של הספר הזה, קוסם המלחמה. ג'ספר מסקליין, קוסם בריטי מאוד מפורסם, הציל את נמל אלכסנדריה ואת תעלת סואץ. בגזרה הצפונית שבה עומדים לתקוף, הוא העלה משאיות והסווה אותם כטנקים. ובגזרה הדרומית, טנקים שהוסבו כמשאיות. 2 לילות לפני ההתקפה הראשונה של אל עלמיין, החליפו הכל. את כל ההצגה הזאת, הכין הפתעה גדולה לגרמנים, כמו שתמריז עושה על הבמה, מסקליין עשה בשדה הקרב. ועוד רגע אני אקח את 2 הטבעות, אני אשלב אותן אחת בשנייה. אני חיברתי, את חיברת, לחיות כפיים לרויטל. מנתקת. לא, ככה. גם המדליה נתפסה. אם כך, אנחנו חייבים לסיים. אז תודה רבה לרויטל. ותודה רבה.